שלום לכם, פרשת ויגש פותחת במילים ויגש אליו יהודה. פרשה כולה עוסקת בגישה, בהקדמה של יהודה לפני יוסף, בהבנה שהמציאות הרוחנית שאותה מייצג יהודה היא קודמת למציאות החומרית שאותה מייצג יוסף. נסביר את הדברים. ישנם שני כוחות בעם ישראל, בית יוסף ובית יהודה, רחל ולאה. בית יוסף זה הכוח שאחראי על בניית הקומה הפיזית. יוסף הוא המשביר לכל ארץ מצרים. מזרוע יוצא משיח בן יוסף, אותם כוחות בעם ישראל שבונים את התשתית החומרית כאשר עם ישראל חוזר לארצו. לעומת זאת, יהודה הוא אבי משיח בן דוד, הכוח שאחראי על הצדדים הרוחניים. פרשת השבוע הולך ומתברר לנו שיהודה צריך לגשת קדימה. יהודה צריך ליצור את התשתיות בשביל שהעולם השלם של בית יעקב יוכל להופיע. גם בהמשך הפרשה, כאשר יעקב אבינו יורד מצרימה, הוא שולח את יהודה לאורות לפניו דרך גושנה. למה? אומר המדרש, להקים שם בית מדרש. התשתיות הרוחניות מבחינה כרונולוגית הן לפעמים מופיעות לאחר המציאות החומרית, אבל מבחינה פנימית, מבחינה עקרונית, יהודה, בית המדרש, הוא קודם ליוסף, קודם למציאות הארצית. גם כל ההתרקמות הלאומית של בית יעקב עכשיו במצרים ולאחר מכן התורה שניתנת דווקא במדבר היא מלמדת אותנו שהגיבוש, הנקודה המרכזית היא מתחילה מהמימד הרוחני שעוד לא נמצא בארץ ישראל, שעוד לא נמצא במציאות הקרקעית. לאחר מכן, לאחר שהדברים הללו ברורים, לאחר שההקדמה של יהודה, שהגיבוש של בית יעקב במצרים, שנתינת התורה במעמד הר סיני, הנקודות הללו ברורות, עכשיו אפשר להיכנס לארץ ישראל ולהקים את בית יעקב, את בית ישראל שמורכב מכל הצדדים, גם החומרים וגם הרוחנים, הקודש שמופיע בחול. שיהיה לכולנו שבת שלום.